הפרשה השבוע אנחנו פותחים ספר חדש, ספר במדבר. וידבר אדוני אל משה במדבר סיני באוהל מועד באחד לחודש השני בשנה השנית לצאתם מארץ מצרים לאמור, שאו את ראש כל עדת בני ישראל וכו'. פרשה הזאת תמיד יוצאת לפני חג השבועות, וכשצריך עושים שתי פרשיות בער בחוקותיי צמודות, כמו שהיה לנו השבת האחרונה, כדי שהפרשה הזאת תצא לנו על קודם חג השבועות. והטעם שעושים אותה ככה קודם חג השבועות, דווקא פרשת במדבר, לרמוז למה שאומרת הגמרא, שאדם רוצה תורה חייב לעשות עצמו כמו המדבר הזה, שהכל דשין אותו. אדם שרוצה לזכות לכתר של תורה, נפשי כעפר לכל תהיה, רק אחר כך כתוב תחליבי בתורתך. זה לא אומר שתלמיד חכם צריך לתת שירמסו אותו וירקו עליו ויבזו אותו, אדרבה. חז"ל אומרים חב ג' במסכת יומא, למדו במסכת גיטין, פייחת מסכת שבת, הגמרא מביאה שמה הנעלבים ואינם עולבים, אבל שם שומרים חרפתם ואינם משיבים וכולי, כולכם מכירים את הדרשה. אבל כתוב שמה בחב ג' במסכת יומא, שתלמיד חכם שלא נוקם ונותר כמו נחש, שהוא לא נקרא תלמיד חכם. לכבוד התורה מותר לו להיות תקיף, לכבוד התורה צריך להיות תקיף. אתה תראה חכמים גדולים כמו רבי אליעזר, אומרת עליו הגמרא בתענית חפאי, שלא היה מעביר על מידותיו. לא נקרא חס ושלום שיש לו איזה פגם במידות, היה תנאים, כל התנאים היו שלמים ומושלמים במידות. אבל לפעמים יש אופנים שהוא צריך להעמיד את הדת על תילה, צריך להעמיד על מידותיו, וגם זה מתוקף התורה שבו. ואם הוא צעיר אז עוד יותר נותנים לו הנחה, שהחז"ל אומרים בתענית דף ד' עמוד א', צור בה דרבנן דרתך או ראיתה כמרת חבה. אז ודאי צריך להיות אדם ענה וודאי צריך להעביר על המידות, אבל מצד שני כשהוא כבר מגיע למדרגה של תלמיד חכם ויש על מה להקפיד ולהיות תקיף, גם כן התורה מתירה לו את זה, אדרבה, זה הכבוד של התורה. אז זה למה הפרשה הזאת יוצאת, בפרשת במדבר יוצאת לפני חג השבועות. חג שבועות קיבלנו תורה, ובשבועות אין לנו אפילו מצווה אחת, לא מדאורייתא ולא מדרבנן. ומעודי תמיד שאלתי, למה חז"ל לא תקנו אפילו מצווה אחת מדרבנן? הרי אומרת הגמרא בסוף מכות חב ג' שרבי חנניה בן הקשיא, הוא אומר שרצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, אז הרבה להם לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, אז הביא לנו תרי"ג מצוות, רמ"ח ושס"ה, עשה ולא תעשה. אחר כך באו חכמים והוסיפו עוד המון גדרים וסייגים ומצוות מדרבנן. מה היה כל כך קשה להקדוש ברוך הוא לתת לנו מצווה אחת בחג השבועות? לא נתן מצווה אחת, ואפילו לא מדרבנן. רבנן גם, מה היה קשה לכם לתת לנו מצווה? כל פעם אני נותן את אותה דוגמה. יכלו לעשות לנו אכילת עוגת גבינה בהסבה תוך כדי אכילת פרס. מה הבעיה? צריך... והיו מברכים על זה, מה יש בזה? על אכילת עוגת גבינה... והיו יושבים בהסבה ואוכלים כדי שיהיה לנו מצוות. הרי אם הקדוש ברוך הוא רצה לזכות את ישראל, למה הוא לא נתן שום מצווה ביום הזה, ביום חג השבועות? אין מצווה. תראו שולחן ערוך בסימן תף צדיק דלת, אור החיים כמובן, שם הוא מדבר על חג השבועות, הוא לא מביא אפילו מצווה אחת, ואין לנו באמת שום מצווה בחג השבועות. יש עניין שנהגו להישאר כל הלילה ערים, זה עניין על פי הקבלה, לתקן את השכינה, לקשט אותה, על פי הפשט מביא שם המשנה ברורה בתף צדיק דלת, כיוון שנרדמו ישראל למרגלות הר סיני, אז הם נרדמו, אז הביא להם רעמים שיעירו אותם, כדי לתקן את זה, כל דור ודור יישארו ערים כל הלילה ללמוד. זה טעם פשטי שמביאים אותו הפוסקים. אבל על דרך הקבלה כבר מצינו בזוהר, בהקדמת הזוהר בדף ח', שרבי שמעון בר יוחאי וחבריו היו יושבים כל ליל חג השבועות ועוסקים בתורה, ומי ברכו עד ברכו. מי ברכו של ערבית עד ברכו של מוצאי יום טוב. היו נוהגים לעשות תענית דיבור. מי שלא יכול לפחות כל הלילה הזה יעשה תענית דיבור, יישב יעסוק בתורה כדי לקשט את השכינה מהשורש שלו שנמצאת למעלה ברכי השמיים. וזה דבר שהוא חייב ומוכרח לכל יהודי, כי יש כאלה שאמרו שבני ישיבות יכולים ללמוד גמרא. מי קרא הלכה ברור? אם הטעם הוא לפי המשנה ברורה שנרדמו ומתקנים את זה ונשארים ערים, אז יכולים ללמוד גמרא. לפי הקבלה זה חמור ביותר וצריך ללמוד את התיקון. מי שלא מסוגל והוא בן ישיבה, שעשה את ה-24 ספרים ואז ילמד גמרא. אבל ה-24 ספרים האלה זה, כשאתה מוציא אותם מהפה, נבראים הבלים שהם עולים למעלה ומקשטים את השכינה משורש נשמתך, וכשהיא מקושטת, אז היא יכולה להתחבר למחרת עם זה בעלה,
ואז יורד שפע לבן אדם שקרא את זה. והזוהר, רבנו הארי מבטיח שמי שיקרא את התיקון הזה כל הלילה יישאר ער ולא ינקר ולא ינמנם, מובטח לו שישלים את אותה שנה. לא יעונה לו כלום, אותה שנה עד שנה הבאה יזכה לחיים טובים וארוכים. אז מי לא רוצה חיים טובים? אדם אור בעד אור, כל אשר לאיש ייתן בעד נפשו. כל אחד רוצה שיהיה לו חיים טובים, חיים שלמים, עם פרנסה. והלילה הזה הוא קריטי מאוד. רק מה? כבר הזכרתי לכם בשנים שעברו שיש כאן חמישה דברים שצריך להקפיד שיש לך את כולם, ואם לא, לא גמרת את התיקון הזה. אז הדבר הראשון היה ליל הסדר, כי זה מתחיל התיקון מליל הסדר עד לשבועות. כל הימים האלה זה תיקון אחד. אז הדבר הראשון זה כל המצוות של ליל הסדר עם ארבעה כוסות, עם ארבעה כזיתות. הדבר השני זה כמובן ספירת העומר, שהזוהר כותב על זה בפרשת אמור דברים חמורים בשלא קרא ספירת העומר, לא כדאי שיהיה לו חלק בתורה, ככה הוא אומר. אז צריך מאוד להיזהר. מי ששכח לספור, אז כיוון שאנחנו זהירים בהוראה, אומרים לו מעכשיו יספור בלי ברכה, אבל זה לא אומר שהוא פטור ולא יכול ולא יספור יותר. יספור רק בלי ברכה, הוא חייב לספור. אז הוא מגיע לחג השבועות עם ספירת העומר, אחר כך כל הלילה הוא צריך להישאר ער וללמוד את התיקון, זה החלק השלישי של התיקון. חלק הרביעי זה התבילה במקווה. ובלי זה הוא לא יצא ידי חובה. לפי הקבלה זה חלק אינטגרלי מהתיקון הזה, חייב לטבול במקווה בחג השבועות. אז ברוך השם יש פה כמה מקוואות כאן בשכונה. אני יודע שלפעמים המקוואות מים שחורים כבר מרוב שאנשים טבלו בהם, וגם היו כל הלילה ולמדו תורה והזיעו ומקלחות סגורות ונעולות, וכולם נכנסים עד שנהיה כבר שמן תורק שמך, למעלה נהיה לך שמן. וכבר אמרתי כמה פעמים, נכנסים עם קרחת, יוצאים עם שיער בלונדיני ושטיני, ואתה כל מיני מרק ירקות שהולך שמה בתוך המקווה, תלוי באיזה שעה אתה בא. אז שנה אחת רציתי להיות חכמולוג, אמרתי אני אלך ראשון, אני אהיה מהראשונים עם הסידור של התיקון. עמדתי ליד דושינסקי, ליד המקווה בדושינסקי, חשבתי אני הראשון, 1,000 איש עוד מלפניי ועוד 10,000 מאחריי. לא יכולת, רק פתחו את זה. אני אומר לכם, זה סכנת נפשות. כבר למדנו את הלקח שלנו ממירון, סכנת נפשות. איזה מנוסת בעלה, והוא קופץ גלגלון והוא נכנס, והוא ניסים על גבי ניסים, מה שהולך ניסים על ניסים. אז מי שלא יכול לסבול את המקוואות ההמוניות האלה, שימצא מקווה קטן ויתבול. כמה טבילות צריך ואיזה כוונות צריך? הערכתי בשו"ת מרכבות ארגמן בחלק ו' סימן י"ב באור החיים, ושם אני כתבתי באריכות גדולה על הסוגיה של איזה כוונות יש למקווה, מילוי שם אב, מילוי שם סג, תפתחו תראו את זה שם. אבל באופן הכללי, מי שלא מסוגל לעשות את זה, טובל ארבע טבילות. ארבע טבילות. טבילה אחת מכוונת יוד, מקומצת עם קמץ. מי שלא יודע מה זה קמץ, זה הפלוס הזה מלמטה, כן? זה נקרא קמץ. אות יוד, טובל, מסתכל בראש שלו, יוד מקומצת. אחרי זה טבילה שנייה, אי עם קמץ, וו עם קמץ, אי אחרונה עם קמץ. יש אומרים יעשה אחרונה כנגד הכולל, אבל מעיקר ההלכה מספיק ארבעה טבילות. טובל, ארבעה טבילות ויוצא. זה למה קמץ? קמץ תמיד הניקוד שלו זה בכתר, ובלילה הזה על ידי המים אנחנו מושכים כתר לזה וממליכים את קודשא בריחו, ולכן זה מאוד חשוב לעשות את הטבילה הזאת. ומי שלא יטבול לא יצא ידי חובה לפי הקבלה של התיקון הזה. אי אפשר להחליף את זה. הוא לא יכול להגיד, אתה יודע מה, אז אני פעמיים אקרא את התיקון במקום פעם אחת במקווה. לא יועיל, הוא חייב לטבול. כיוון שהוא טובל כאן למטה, נשמתו טובלת שמה למעלה, ואז היא מוכנה איחוד. אישה שהיא סופרת שבעה נקיים טובלת ואז מוכנה לאיחוד. גם אנחנו סיפרנו שבעה שבועות כנגד שבעה נקיים של השכינה, הייתה במצרים. מצרים היה שם מלא עבודה זרה וגילולי עבודה זרה, והגמרא אומרת שעבודה זרה מתמה כמו נידה, שנאמר צא אמור לו. מניין לעבודה זרה שמתמה כמו נידה, שנאמר תזרם כמו דבה צא אמור לו. אז עבודה זרה היא כמו נידה, אבל יותר חמורה, כי נידה שבעה נקיים, עבודה זרה שבעה שבועות.
אז אנחנו נתארנו שבעה שבועות, ותיארנו את השכינה שבעה שבועות, וכל יום הוצאנו אותה ממדרגה אחת בקליפות, יום אחד לעומר, שתי ימים לעומר, עד שהוצאנו את כל הקליפה של תשפ"א מהקליפות, ועכשיו היא מזוהמת כביכול מהקליפה, צריך טבילה. אז כשאתה טובל למטה, היא טובל את השכינה שלך, איפה שאתה אחוז, היא טובלת למעלה, ואז היא נקייה, בשחרית, קוראים מעמד הר סיני, מתחבר את השכינה עם זה בעלה, ויורד לך שפע של ברכה, של הצלחה, של חיים. אין לזה תחליף. מה? אז יש בשאלות ותשובות תורה לשמה, סימן ש"ע, שם כותב הרב בן איש חי שבריכה, שאדם שיש לו בריכה, פה כל אחד יש לו בריכה, אבל האמת שאיפה יש פה בריכות, אבל בריכה מועיל, אומר הבן איש חי, לטבילה בריכה מועיל, רק מה, יש כאלה בריכה מועיל לזה, אז מי שיש לו בריכה בבית, אז הוא יכול לעשות את הארבעה טבילות האלה בבריכה שלו. אבל מקלחת, כותב הרעבד בשוט תמים דעים סימן סמך וב, שאדם שהוא תמה בקרי, כמו שהגמרא מביאה שדף כף ב' במסכת ברכות, שעזרא הסופר תיקן תקנה, פי ב' בבבא קמא, תיקן תקנה שלא יהיו תלמידי חכמים מצויים אצל נשותיהם כתרנגולים. אז הוא תיקן להם שיתבלו במקווה. אז כותב הרעבד בתמים דעים שיש לנו ספק אם צריך טבילה או מספיק אפילו רחיצה ב-12, 9 קבין, שזה 12 וחצי ליטר או 21 ליטר, לא משנה, זה טיק טק עובר. ברגע שאתה מתחת לטוש, אז הכל יורד לך, 5 דקות אתה כבר למעלה מהכמות הזאת. כאן בליל חג השבועות אני לא חושב שזה יועיל. לטומאת קרי יועיל, לטבילה לא יועיל. כי אתה צריך להיות דוגמת השכינה שטובלת, דוגמת אישה שטובלת. זה צריך להיות טהרה. ומקווה זה דחוק, עוד יותר דחוק מה שהבן איש חי כותב בשם האמת ליעקב, פרשת ניצבים שנה ראשונה עוד ג', שאדם שאין לו מקווה ואדם שאין לו בריכה ואין לו רחיצה, אז יעשה את הנטילות ידיים 40. זה כן מועיל לפי האמת ליעקב, רבנו ארי לא חתום על הדבר הזה, רבנו ארי גם לא חתום על הדוש, גם הוא, על זה הוא לא חתום, זה חידוש של הרעבד לעניין תומת קרי, לא לעניין חג השבועות. ודוש ונטילת ידיים זה לא דוגמת אישה טובלת במקווה. ובליל שבועות צריך שזה יהיה דוגמת האישה שטובלת במקווה, כי אנחנו טובלים מתומת עבודה זרה של מצרים, ולכן ראוי לכל אחד לשבות במקום שיש בו מקווה. מי שיסטניסט יעצום את העיניים, ייקח אוויר ויכנס לבפנים. לא יכול, אז מה אתה רוצה? זה לא דאורייתא. אמרתי, זה לא דאורייתא. זה אפילו לא מדרבנן, זה מדברי קבלה. תיכנס, תיכנס עם שנורקל. תיכנס עם שנורקל ככה. ו... כן, בדיוק. תעשה ככה, לא יודע. הבעיה העיקרית זה הרחיצה אחרי. בן איש חי כותב, וזה מביא את זה רבנו ארי, שכשהוא טובל ליום שבת, אני לא מדבר לחג שבועות, יום שבת, הוא טובל ליום שבת לפני אדם שנכנס לכבוד שבת קודש, הוא טובל במקווה. לפני שהוא נכנס למקווה ביום שבת, יעשה את הכוונות, נכנס למקווה, טובל, יוצא, אסור לו להתנגב. ככה כותב רבנו הארי וככה מביא הבן איש חי, לא מתנגב. למה? שאור המקווה, הרי אור ומים נמשלו אחד לשני. טל מחייהו, אור תורה מחייהו, קוף י' א' מסכת כתובות. אז האורות של המקווה צריכות להתייבש עליך. לכן אתה יוצא מהמקווה לפני שבת, יוצא מהמקווה, לא מתנגב. נשאר עם זה. אז זה בעיה, כי אנשים לא מסוגלים היום. המקוואות מסריחים, ואם הם לא מסריחים והם נקיים, אז אתה מסריח מהכלור שהם הכניסו בפנים. שמו לך כאלה סבונים, כאלה כלור, לפעמים זה מוצק, לפעמים זה נוזלי, מערבבים את זה במקווה, זה ממש מסריח, וגם אם המקווה נקי, טהור, מרק זך, אין בו אפילו שערה אחת, אתה הראשון. הכמות של הכלור, בפרט עכשיו בגלל הקורונה, הם פוצצו את המקוואות בכלור, אז עכשיו זה בעיה, איך אני אצא? זה גם לא בריא להשאיר את זה עליך. אז בן איש חי אומר, אתה יודע מה? תתנגב, אבל תשאיר יד אחד או איבר אחד שלא ניגבת. ככה הוא כותב. אז זה מועיל.
עוד הפעם, זה חידוש שלו, זה לא רבנו הארי, אבל אני שואל, מה תתנגב? אנחנו רוצים להתקלח אחרי הכלור. מה תעשה? אז תתקלח עם יד אחת ככה בחוץ בשביל שתצליח. אז מישהו אמר לי, אתה יודע אז מה נעשה? אנחנו נתקלח רגיל, ואז נבוא למקווה ונטביל יד אחת. תגיד לי, אחוויל, אתה חושב שזה יעבוד? זה ודאי, אין לזה שום תועלת בכלל. לכן, אנחנו באמת בבעיה. הכי טוב, יש היום בונים מקוואות פרטיים, תבנה אצלך, זה קצת כסף. 40 אלף, כמה משה, כמה אתה לוקח? יבוא אצלך? אז כולם יבואו ועוד פעם יהיה... אז מה נעשה? זה בעיה. בכל מקרה, רבותיי, המקווה זה חלק בלתי נפרד מכל התיקון הזה. אי אפשר בכלל לדלג עליו, אי אפשר לוותר. קחו את הספר, את התיקון, תהיו ליד המקווה. נכון שאתם תהיו מהאלף הראשונים, אבל לא מהעשרת אלפים הראשונים. אז זה גם טוב. תיכנסו למקווה, תעשו את הכוונות האלה בתוך המקווה. עכשיו, השעה שאפשר להתחיל זה מהשמורת הבוקר. אז אני לא יודע, השמורת זה שלוש, ארבע... הנץ הוא מאוד מאוד מוקדם. לכתחילה מותר להתפלל לפני הנץ כשנשארים כל הלילה עירים. אני לא מסכים לזה באופן אישי, אני דוחק את עצמי. גם כשהייתי רב קהילה לא נתתי להם להתפלל אחרי עלות השחר, אלא דווקא אחרי הנץ, דווקא בנץ לעשות מניין. זה הכי לכתחילה. תדחקו קצת, תעמידו, תעשו שיעורי תורה, תעשו, תקראו תהילים או תגמרו את התיקון, מה שלא יהיה, אבל לכתחילה עדיף להתפלל בנץ, וככה אני מנהיג וככה אני מורה ובא, לא להתפלל לפני הנץ. גם שמי שיתפלל לפני הנץ, בוודאי שבאופן הזה יש לו על מה לסמוך. לא כל המקלחות בדושינסקי סגורות. עכשיו, בדושינסקי יש להם קטע, יש לפעמים שמקווה חם ויש מקווה קר. אצלהם יש חם, רותח, לועט, דינור. הם מסובבים את זה על הדינור. ואז אתה נכנס למים, אתה מת מחום. ואם זה לא רותח, הם מרגישים שלא יצאו ידי חובה. אז כמובן זה לא רק שם, יש בהרבה מקוואות פה שהם שמים את זה על מאוד מאוד רותח. יש בזה בעיה של טבילה בחמים ביום שבת וביום טוב. וזה פשוט שיש כאן גזירת הבלנים שנחבב בשולחן ארוך, ורוב ככל הפוסקים אוסרים ולא יודעים איך העולם מתירים. זאת אומרת, מנהג העולם היום שכולם טובלים במקווה חם ביום שבת ויום טוב, זה מנהג פשוט של העולם, כולם עושים את זה, וכל הפוסקים נבוכים, לא יודעים למצוא ידיים ורגליים. על מה סומכים העולם? על מה סומכים העולם? הרי כל הטעם שגזרו על גזירת הבלנים, כי הם היו מחממים את המים רותחים בשבת, ואומרים חיממנו את זה לפני השבת. אז חזל גזרו, לא טובלים במים חמים בשבת, והוא עדין ביום טוב, שנקרא שבת שבתון, רק במים קרים. אז איך כל העולם היום הולכים למקוואות חמים? איזה היתר יש כאן? אז כל הפוסקים באמת נבוכים, אומרים כל מיני דוחקים כדי להתיר את הדבר הזה, אבל זה באמת היתר דחוק. ולכתחילה, אם יש לך מקווה חם ומקווה קר, לכתחילה תלך תטבול במקווה קר ותוציא את עצמך מהספק הזה. שאלו את הרב בן ציון אבא שאול, מה נקרא קר? אני הייתי במושב פורט ליד תל מונד. יש שם מושב של הרב מרדכי יצחקי, השם ישמור אותו, צאצא בן איש חי. הוא מלמד קבלה בלילה עץ חיים. אז פעם הלכתי לשיעור שלו, הם לא נותנים לאף אחד להיכנס אם הוא לא טבל במקווה לפני. ככה יש להם חוק, יש שם אחד, והרב יש לו עיניים רוחניות, הוא כבר יודע מי לא טבל, מי כן טבל, והוא שולח אותם ללכת לטבול במקווה. עכשיו, המקווה אצלהם זה פלא פלאות. יש להם מקווה, בור די קטן, לא גדול, ויש מודד חום על הבור. ברגע שזה עלה קצת למעלה מאפס, יש להם מקפיא, במקווה, מקפיא עם בלוקים של קרח של מעדני מיקי. אתה מכיר מעדני מיקי? ממלאים אותו, את מיקי, שמים אותו עד שהוא כפו. אם זה עולה את האפס, זורקים כמה בלוקים למקווה, עוד פעם הטמפרטורה נוחתת למטה. ככה הם עושים. אני אומר לכם, זה כפו ביותר, ויש יותר קר. אני חושב שמעיה ואפתליון זה הכי קר בארץ. היית שם, משה? קור, אימים. לא, הרי זה חם כבר. הרי זה כבר חם. זה כבר צאונה שם, כבר ג'קוזי, מרוב שכל העולם טובל שם. אבל שם שמעיה ואפתליון, ויש שתיים, יש שמעיה ואפתליון למטה, איפה שהביטן, ויש אחד במעלה ההר, מאיפה שהמים יוצאים. קור,
אתה יודע מה זה קור? אתה נכנס, יוצא, מדרגה ראשונה יוצאת לך הנפש. מדרגה שנייה יצאה הרוח. מדרגה שלישית יצאה הנשמה. אתה ככה, אתה לא מרגיש כלום כבר. אמר לי איזה אחד, איך שיצאתי, נכנסתי לאוטו, פתחתי מזגן על חום, על חום, וזה היה אוגוסט עוד, הוא פתח את המזגן על חום, מרוב שהמקווה כפו שם. אז לא אמר, אז שאלו את הרב בן ציון אבא שאול, מה נקרא קר שמותר בשבת? עד איזה טמפרטורה מותר להרים את זה? שזה נקרא, חם בשבת. אז הוא אמר, כל זמן שהגוף כבר לא נהנה. זה לא חייב להיות טמפרטורה אפס. וזה הדין ששאלו אותו את זה לגבי תשעת הימים שהתהפכו עלינו לססון ולשמחה, שבתשעת הימים אסור לנו להתקלח, בשבוע שחל בו גם, אסור לנו להתקלח במים חמים. שאלו אותו, מה נקרא מים חמים לעניין זה? אמר להם שהגוף כבר לא נהנה. אז אם אתה שם את זה על מים קרים ואתה כבר לא, אין לך תענוג ברחיצה, זה יהיה מותר. לכתחילה מי שיכול לטבול במקווה קר יבוסם לו, זה ככה צריך לעשות לפי ההלכה, ירא שמיים יצא את כולם. וארבעה טבילות עם הכוונות של הוויה מקומצת כמו שהזכרתי, זה החלק הרביעי של התיקון, זה הכי טוב. מבין משה? בפלא יועץ? איפה זה? בולגריה? מה עשית בבולגריה? מה רב מוצפי יודע על זה? תגיד לו את זה גם, איך אתה יודע מה הולך בבולגריה? פלא יועץ. כן, בסדר. טוב, אז מי שרוצה משה יכול לקחת אותו לבולגריה ויראה לו איפה המקווה שמה. יש באמת מקוואות קרים, יש מקוואות שהיו נוהגים, היו נשים צדקניות באירופה שלא היו אומות העולם היו סוגרים את המקוואות ליהודים, אז מה שהיו עושות בליל טבילה היו שוברים את הקרח והיו נכנסות נשים לתוך הקרח. אתם יודעים מה זה קר? לא הנשים המפונקות של היום, אני כוח ללכת למקווה ויש שם עוד פעם זאת מסתכלת עוד... אני אומר לך לשבור את הקרח. וכל המפרשים כתבו, זה למה הם זכו לבנים כאלה גדולים בתורה, זה למה הם בנו לבנים צדיקים. היום מה שיש לה זה סוסייטי והן מתפנקות. זה צריך הרבה, לא היה עם הבבא סאלי פעם אחת, הוא היה, הוא גר בערים של מרוקו. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. לקח את החבר'ה שיחד איתו, היו חבורה קדושה, חבר'ה הקדושים, לקח אותם איתו והביאו מברג ושברו קרח ונכנסו טבלו בתוך הקרח. עכשיו היה איתו ביחד הרב שניאורסון של מוסררה, אתם זוכרים את הרב הזה? הרב שניאור ממוסררה יחיה. אז הוא צדיק מקובל היה, והוא שבר את הקרח לבבא סאלי, והבבא סאלי בא טבל לא טבילה אחת ויצא. אתה חושב למה טבילה אחת אתה לא מרגיש את הקור כל כך? זה קור פצצות, אבל חכה, זה כמו גלגולי שלג. מה חשבת? יש איזה מי שאומר לי צריך לעשות 9 גלגולי שלג או 7 גלגולי שלג, תלוי איזה אבון הוא בא לתקן. צריך לעשות, לשים אוהל כדי שלא יראו אותו, שזה יהיה חילול השם, יראו בן אדם ערום. עושים אוהל, נכנס כל אחד בזמנו, מתגלגל 7 גלגולים, אם הוא בא על הנידה, אם הוא בא על הזכר יש אומרים 9, 7 גלגולי שלג כדי לתקן את 7 נערות של השכינה שהוא הוביש, חסד גבורה תפארת נצח עוד יסוד, 7 גלגולים. עכשיו אמר לי אחד, זה לא בעיה, זה לא כל כך נורא. הלך, התגלגל, 1, 2, מתגלגל. אמרתי לו, מה אתה סושי? מה אתה מתגלגל ככה? צריך להתגלגל ולעמוד, להתגלגל עוד פעם ולעמוד, ולהתגלגל ככה 7 פעמים, רק ככה. כל המקובלים כתבו שזה ככה צריך להיות לכתחילה, להתגלגל ולעמוד. מי שעשה פה תיקון של הבעל הנידה בשובבים ולא עשה עדיין גלגולי שלג, שידע שהתיקון עוד לא מושלם. זה מוכרח, חלק מהתיקון, חלק בלתי נפרד מהתיקון, זה גלגולי שלג. בן איש חי כותב מפורש, זה לא חייב להיות באותו היום, אבל שידע שזה עוד חייב להיות אצלו. אז כשירד שלג בירושלים, ירד לו מזמן, מי שזכה יתגלגל, מי שלא זכה יחכה לשלג הבא ויתגלגל אחר כך. כמה גלגולים אתה רוצה לגזור עליך? כמה? בכל מקרה רבותיי, אז יצא שהרב, בוא תשמע אם הרב בבא סאלי היה קל, בוא תשמע. טבל 100 טבילות
מאה טבילות, והוא אומר, עמדנו וספרנו לו, אחד, אחד ואחד, אחד ושתיים, מאה טבילות טבל, 99, 100. שבר את כל הכוח של הנחש שנמצא בתוך הגוף, זו עמד חוויה, עלה למעלה. לא, הצגות, אוי, לא, משה. טבל, כמו שצריך לטבול. הלך, הלך, שם את הבגדים שלו, ואומר לרב שני אור, רד, עשה לו ככה. אז ההוא לא הבין, עושה לו. יעני, טבלתי בבית, במקווה, טמפרטורה נורמלית. לא, לא. עם העיניים הרים אותו, עם העיניים הרים אותו והוריד אותו למקווה, עם העיניים. ירד למקווה, אחרי מאה טבילות, מתפוצץ מקור. עלה למעלה. וואי רבנו, איזה קור רבנו, לא יכול, איזה קור גמרת עלינו היום רבנו, איזה תיקון השובבים, הכלל, יחצות, הכל ביחד, איזה תיקון. אמר לו, מה? מה זה? הוא אומר, איזה קור. אומר לו, איזה קור? עכשיו רד עוד מאה. ירד עוד מאה ונהיה לו חם. אתה רואה מכאן שהיו באמת מוסרים נפש על הטהרה, על הקדושה, על יראת שמיים. אנחנו באמת נגעלים קצת מהמים של המקווה בחג השבועות, כי יש שם המון אנשים שטובלים במקווה. תחפש מקווה קטן, מקווה לא מוכר, או בריכה, או שתבוא להיות מהראשונים, וזה היה לך תחילה. מיד אחרי אפשר להתקלח במים קרים, זה לא שבת שרבנו ארי כותב שלקראת שבת לא מתקלחים, אלא מותר להתקלח במים קרים, זה יום טוב, ואתה שוטף את הגוף שלך מהזוהמה, וזהו. יש מקוואות, כמו אחד המקוואות פה שהזכרתי, שהם נועלים את המקלחות, אין מקלחות בכלל. אבל יש מקוואות שהמקלחות פתוחות, אז תתקלח, תוריד מעצמך את כל הזוהמה, ואז תוכל לקבל את התורה כמו שצריך, אחרי שהטבלת את השכינה משורש נשמתך, טבלה למעלה. אז כמה תיקונים אמרנו? חמישה שלבים. שלב הראשון זה כל מה שעשינו בחג הפסח, ארבעה כוסות וכו'. החלק השני זה, מה היה? ספירת העומר, כל יום לא לשכוח לספור, אנחנו כבר לקראת הסוף, ואז עולים מהקליפה, כל יום מרימים את השכינה מהקליפות, עוד מדרגה ועוד מדרגה. החלק השלישי זה היה להישאר כל הלילה עירים וללמוד את התיקון, וזה הלך התחילה מינימום ההכרחי, כמו שהזכרתי, זה 24 ספרים, אבל מי שיכול יוסיף על זה, וכל המוסיף מוסיפים לו, ישתדל לו לנקר, לו לישון, לו לנמנם, כדי שתתקיים בו הבטחת רבנו הארי, שהוא יחיה עד שנה הבאה. והחלק הרביעי של התיקון, השלב הרביעי, זה המקווה. מאיזה שעה? מהשמורת הבוקר. אני חושב שאם אתה נגעל ובשתיים פותחים את המקווה ולא יש שם אנשים כי כולם רוצים לעשות את זה באשמורת, אז תטבול בשתיים. מה אני אעשה? תטבול בשתיים. העיקר שתטבול ולא תבטל את זה לגמרי. אבל אל תטבול בשש בבוקר, שאז אתה יכול גם ללכת על המים. מרוב שהמים כבר נהיו שמחים, אפשר ללכת כבר על המים. וגם לא בשביל זה מבטלים את תפילת שחרית, אז צריך מאוד להיזהר. לא לתפוס את החסידות ולוותר על העיקר, אלא תמיד לשמור על העיקר ולהוסיף עוד בחסידות. והחלק החמישי של התיקון הזה, זה תפילת שחרית, וצריך להיזהר לא להירדם. וליבי ליבי על כל החזנים שמעריכים לך ביום שבועות בבוקר את התפילה, ואומרים לך, בוחר בשירי זמרה. מה בוחר בשירי זמרה? אבל אנשים עייפים, היו כל הלילה מתים מעייפות. מה אתה מפייט לנו עכשיו להשמיע את קולך? בשביל מה? ערבית, אני מבין, אנשים לא עייפים. אתה רוצה מנחת, תסלסל. או אתם רוצים לעשות פיוטים, תעשו פיוטים. אבל בשחרית בבוקר אנשים רוצים, תזרזז, תריץ את התפילה, תריץ. ויש את האלה? לא, עכשיו הוא הולך לעשות מחירות. עכשיו המחירות, שעתיים וחצי. מתחיל לספר לך, זה מחירות עשרת הדיברות, ומה המעלה ולא המעלה. הכי טוב, רבותיי, לכו למניינים קטנים שגומרים את התפילה מהר. תגמרו ויומר לקוצרים השם עמכם. אלה שקוצרים מקצרים את התפילה. יש, הייתי בטבריה פעם, הזמינו אותי לשבת חתן. אז הגעתי לשם, אז איזה אחד התעצבן שם אחרי הנץ. מה זה? איזה מהירות אתם מתפללים פה? אז אמר לו החזן, תשמע, מכילה, אגיד לך את האמת, אבל כאן מתפללים מהר. ככה זה. מי שמתפלל לאט, התפילה שלו לא מרוצה בשמיים. מתפלל מהר, מתקבל את התפילה מהר. אמר לו, מה זה השטויות האלה שאתה מוציא מהפה שלך? איפה זה כתוב? אמר לו, כתוב בתפילה, ותפילתה מהרה תקבל ברצון. אם היא מהרה,
אז היא תקבל ברצון, אבל אם מריחות וצלצולים ופיוטים, אז בוודאי צריך לתת גם טעם. יש מקומות שאין מה להזדרז. קריאת שמע, דאורייטה, צריך דיקציה. בדיוק, מילה בסלע, להפריד בין הדבקים, שלא יהיה לו גיהנם, כמו שאומרת הגמרא תדבב עמוד ב' מסכת ברכות, מצננים לו גיהנם. אבל יש דברים שאפשר להזדרז איתם יותר. למה קריאת התורה אתה צריך למרוח לנו עם כל טעם וטעם של ספר תורה שעתיים? אנשים עייפים, היו כל הלילה ערים, קצת רחמנות על הציבור. ולכן אני אף פעם לא עולה חזן. אבל כשהייתי רב קהילה במיאמי, אני עליתי להיות חזן בחג השבועות בבוקר, כי ידעתי שאם אני אתן לחזן להיות, הלך עלינו עוד שעתיים. למה? זה חזן מרוקאי. והמרוקאים שיחיו, יש להם המון פיוטים ושירים, אני חושב יותר מכל עדה, כל עדה יש לשירים. התימנים אני יודע, יש להם לכל ספר ניגון אחר. נכון? תתקנו אותי אם אני טועה. אין תימנים בשיעור? נכון? הנה. נכון? יש לכל ספר, יש ספר שאין להם ניגון. איזה ספר? אני חושב איוב אין להם ניגון. יש, לא משנה. בכל מקרה, תימנים כל. אז אם תימני יכול לנגן את כל ה-24 בלילה, שינגן. אבל ביום בתפילה, להזדרז עם זה, ומיד אחרי התפילה עושה קידוש. מיד אחרי התפילה יעשה קידוש, יאכל פת לחם, אם אפילו אחר כך תצ'ולנט או מה שלא יהיה, יאכל אחר כך. אבל אוכל את הקידוש, ואז גמר את התפילה, מקבל חותמת, תשפ"א, מסודר. השכינה שלך בשנה הזאת, תיקנת אותה מושלם. תקבל שכר שלם בעולם הזה ובעולם הבא, אחרי שעשית את כל החמישה שלבים האלה במסירות נפש. אבל אם חסרת אחד מהם, אין חותמת ואין שלמות, ולכן צריך מאוד להשתדל בזה. עוד הפעם, כל הסדר הזה זה רק לפי הקבלה. אף אחד לא יבוא אליי בסוף השיעור יגיד, אבל איפה מרן כותב שצריך לטבול במקווה? לא כותב, תפתחו סימן תף צדיק דלת, לא כתוב שם המקווה בכלל. הוא לא מזכיר את זה, למה מרן הוא כותב קבלה? מרן כותב פשט, ובשולחן ארוך לא כתוב שצריך ללכת למקווה. שולחן ארוך זה לא נזכר, אבל כל הסדר הזה הוא מבית מדרשו של רבנו הארי, והוא כותב שזה הכרח כדי לתקן את עצמו. כל אחד, הבוחר יבחר. אתה רוצה, תעשה את זה, לא רוצה, אל תעשה את זה, אבל אתה בסך הכל מתקן את עצמך, זה הלך התחילה. אה? אבא, הרב שלמה משה אמר, מה משה, מה אתה אומר? רגע. אני אומר, אני לא עומד על עוד השחר, כן. הולך לישון. יפי, תדליק אותי, אתה אוהב להדליק, אתה אוהב. אז זה על הפנים מה שאתה עושה, על הפנים. נו. יפה מאוד. זה הכי לא נכון לעשות ככה, ללכת לישון בשחרית. אתה יודע שהפוסקים כתבו שהוא עלול לאבד את זמן קריאת שמע? מה תעשה? לא מאבד, יש לך שומרים שמאירים אותך? אז אני לא יודע, אתה קם כל שעה, בשביל מה? יופי, יופי, שבירחם. טוב מאוד. רבותיי, לא לעשות ככה. לכתחילה, אני אפילו ממליץ שיתפלל לפני הנץ ויתפלל שחרית, ולא יקום בעשר, להתפלל אחר כך בעשר בבוקר. זה דבר, לא. בסדר, זה לא נהגו ברמות אשכול, היה יבט עלינו עכשיו מנהג ישראל. לא, לא, לא. לכתחילה מותר, טוב, בוא נתקדם בשיעור. מותר, אמרתי, עדיף, הכי טוב בנץ. מי שלא יכול יעשה לפני הנץ, אבל לא יעשו מניין בעשר. זה לא נכון. וידבר אדוני אל משה מדבר סיני באוהל מועד באחד לחודש השני בשנה השנית לצאתם מארץ מצרים לאמור. יש כאן הנהגה לגדול בתורה. הרי הפרשה הזאת יוצאת תמיד לפני חג השבועות, ויש כאן הנהגה ורמז איך גודלים בתורה בפסוק הזה. במדבר סיני אמרנו שיעשה אדם עצמו כמו המדבר הזה שהכל דשים אותו. הזכרנו שתלמיד חכם זה לא אומר שהוא צריך שידרכו עליו ויבזו אותו, יבזו את התורה שלו, או יעשו לו כל מיני קונצים למיניהם. אדרבה, כתוב שהוא צריך לנקום ולנטור כמו נחש, והריבש כותב בסימן רש חף בשאלות ותשובות שלו, שאם הוא מוכל על ביזיונו,
יענישו אותו בשמיים, ואסור לו למחול על זה. ולכן לפעמים אתה תראה תלמידי חכמים שהם עזים, הם תקיפים, מותר להם. זה ההנהגה, להעמיד את התת-תלתילה. כמו שאומר רבי לבנו רבי שמעון, רבי, בקוף ג' עמוד ב' במסכת כתובות, זרוק מרה בתלמידים, נהוג נשיאותך ברמים. אם אתה רוצה שהתלמידים יהיה להם יראת כבוד לתורה, תהיה תקיף איתם, תהיה תקיף. כשאתם אחד על אחד, אז תהיה סחבק, תהיה נחמד איתו, בכל מקרה קשה לאנשים היום, אז תהיה נחמד. אבל כשאתה בציבור, זרוק מרה בתלמידים. זה במדבר סיני. עוד, מה זה במדבר? משה, למה אמר במדבר? במדבר, תחליף את הניקוד, יצא במדבר. מה הרמז במדבר? שכשאדם רוצה לגדול בתורה, חייב להוציא את התורה הזאת מהפה. כמו שאומרת הגמרא בעירובין נ"ג עמוד ב', אומרת הגמרא ברוריה, אשתו של רבי מאיר עליו השלום. היא אישה חכמה הייתה, אישה גדולה, ואין מזווגים לו לאדם אלא כפי מעשה, וזכה לאישה עצומה ברוריה. פעם הייתי בניו יורק, אז אמרתי שברוריה למדה ביום אחד של סתיו 300 הלכות. הבאתי את הגמרא במסכת פסחים סמך ב' עמוד ב', 300 הלכות ביום אחד למדה ברוריה. אז איזה אחד החליט שהוא רוצה לבדוק את המקור, אם אמרתי כמו שצריך, הלך לגמרא, פתח סמך ב' מסכת פסחים, לאט כולם מוביש אותי, אמר לי, זה לא כתוב מה שאתה אומר. המצאת, זה לא כתוב. אמרתי לו, באמת שינו? מה, אולי יש לך דפוס אחר? איזה דפוס אתה לומד? איך? הוא אומר לי, זה לא כתוב, זה לא בסמך ב' מסכת פסחות, פסחים אתה ממציא. אמרתי לו, טוב, אם אני טועה, אז עד רבה, למדתי משהו חדש, תביא, אני אראה. פתחתי את הגמרה, הראיתי לו, בוא נחוויל, הנה כתוב מפורש, מה אתה רוצה? אשכחי ברוריה וכו'. הוא אומר לי, זה כתוב בארמית, אני לא קורא ארמית, אני... באתי לו, אמא, גם אתה מחפש מולים באחרים וגם ארמית, אתה לא יודע לקרוא? מה אתה? קשות עצמך, אומרת הגמרא בבא בתרא סמך עמוד ב', התקוששו וקושו. קשות עצמך, אחר כך קשות אחרים. אתה בא לחפש מומים באחרים, אפילו ארמית אתה לא יודע. נו, אומרת הגמרא על ברוריה שהייתה צדיקה גדולה, והייתה בת של רבי חנניה בן תרדיון, שהוא עלה על המוקד בעבודה זרה י"ז. ברוריה יום אחד נכנסה לבית המדרש לחפש את בעלה, וראתה השכחה להוא תלמיד הדאב הקגריס בליחשה. ראתה את התלמיד הזה שהיה גורס בלחישה, חיפשה את בעלה, ראתה את ההוא, בת שבה, נתנה לו בעיתה, יאללה, תרים את הקול שלך, מה אתה כאן? מושב זקנים, תצעק את הגמרא. אמרה לו, לא כך כתוב, ארוחה בכל ושמורה, אם ארוחה ברמה חייבריך משתמרת. אתה צריך לצעוק את הגמרא בכל האיברים שלך, לנענע אותם יום אשר עמדת לפני אדוני אלוהיך בחורב, כמו שם זה היה ברטט, בזיע, בקבלה. גם כאן אתה צריך לעשות את זה. והיא לאו משתכחת. אני שואל, מי יתיר לך לבעוט בתלמידי חכמים? מחילה? מחילה, מי יתיר לך לבעוט בתלמידי חכמים? מה את בועטת? אז מה? אני חרם חשבתי לומר שאולי נתנה לו מוסר, ומוסר זה כמו בעיתן. אבל בפשט של הגמרא, בעתה פה, בת שבה. אז אמרתי, אולי היה לה פרס, ארנק, תח, נתנה לו איזה כזה. או שעשתה לו איזה משהו בחביבות כזה. הרי מי מותר לאישה לגעת באיש שאינו בעלה? אז איך מותר לה? אז איך היא בעתה בו? איך היא נגעה בו? וגם את בועטת, ולא תקה את רעיך. אלא בהכרח שהיה זה מוסר בפה, ובזה על ידי זה היא הזיזה אותו. בת שבה. תניה, אומרת הגמרא, תלמיד אחד היה לרבי אליעזר שהיה שונה בלחש, אחר 3 שנים שכח כל תלמודו. ולכן, אם אתה רוצה שיהיה לך תורה, אתה חייב ללמוד בכל רם. מה זה קול רם? לא צעקות. מישהו אמר לצעוק את הגמרא עד לב השמיים? לא צעקות. קול רם זה קול בריא שהאוזן שומעת, שהחבר שומע. זה נקרא, וידבר אדוני אל משה במדבר, במדבר, מי שמדבר ומוציא מהפה שלו. אני הקשיתי על הגמרא הזו, כי חגיגה דף ג' עמוד ב', עמוד א', הגמרא מספרת שהיו שם שתי אילמים. אתם זוכרים את הסיפור הזה בחגיגה? היו שתי אילמים. שלא היו יודעים, לא שמעו, אילמים חרשים. בקושי שמעו. הגמרא אומרת, לא יכלו לדבר. שמעו קצת. נו, אומרת הגמרא, ישבו מול רבי, כל פעם שרבי היה נכנס לבית המדרש, אבו מנדנדה ברשיו, מרחישין בשפתיו. הוא היה אומר, אומרת הגמרא, הם היו אומרים, אומרת הגמרא. הוא היה אומר, בבבא בתרא צדיק ג', ככה היו אומרים, חוזרים על עצמם.
אומרת הגמרא, אחרי שנתיים וחצי רבי ריחם עליהם, אמר חרם, מסכנים, תראה איזה תלמידים כל פעם מגיעים לשיעורים שלי, ביקש עליהם רחמים. עכשיו זה ברכה של רבי יהודה הנשיא, זה לא ברכה של איזה רב מהדור הזה, זה כותב המשניות, זה היה לומד עם אליהו הנביא, זה גדול ישראל, ביקש עליהם רחמים שיתרפו. אומרת הגמרא, יתרפו ואשכחי כולה שס, ידעו ספרה, ספרי, זוהר, מדרשים, אחרונים, בעיון, הכל מה שהם שמעו מרבי, הכל היה להם בראש, ואת הכל שואלו אותם, היו יודעים מלא תורה. עכשיו זה קושייה עצומה, הרי הם לא שמעו מה שהם לחשו, נכון? הם לא שמעו מה שהם לחשו, אז איך אתה אומר, שהרי הם היו אילמים, לא יכלו לדבר, אז לא היה מיתרי קול, אז הם לא שמעו מה הם דיברו, אז איך אתה אומר שידעו את כל התורה כולה שהם למדו? הרי הגמרא אומרת בעירובין נ"ג שהזכרתי לכם, שמי שלא לוחש, מי שלוחש ישכח. אז איך אלה לחשו, לא שמעו וזכרו את הכל? הבנתם את הקושיה? נראה לי שזה התירוץ הכי פשוט, הם היו אנוסים, ולכן מי שאנוס הקדוש ברוך הוא לא בא בטרוניה עם בריאותיו, אבל מי שיכול עליו נאמר שאם ילחש ישכח את התורה שלו. כן, כן, בקיצור, אז מה שאמרנו, מה אתה רוצה שאני יודע לזה? די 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 די. בכל מקרה, רבותיי, כאן הנה עוד תירוץ למה צריך אדם להוציא מהפה. מה היה עם השתי אילמים האלה? צריך לומר, או כמו שהרב נקי מתרץ, או באמת ככה, כמו שהזכרנו, שבאמת הם היו אנוסים, ואז אין דרך אחרת. רבנו הארי כותב שמי שרוצה לזכות למלאכים שיבואו וילמדו אותו תורה, חייב להוציא את התורה מהפה, ואז מלאכים, כל התורה שאתה מוציא מהפה הופכת להיות מרכבה, לאיזה צדיק או מלאך, והוא רוכב על המרכבה הזאת ויורד ולומד איתך. ולכן הרב מעבר יבוק היה לו מלאך, רבי אהרון ברכיה ממודנה, המהר"ן השולחן ערוך היה לו מלאך, לימד אותו ספר מגיד מישרים, זה המלאך מלמד אותו. רבי שמשון מאוסטרופולי היה לו מלאך, גם משה יש לו מלאך, נכון? שאלה איזה מלאך. בא ומלמד אותו את כל התורה ובזה הוא זוכה. ולכן יש כאן עוד רמז למה צריך אדם להוציא את התורה מהפה. היא רצון השם מזכה אותנו לגדול בתורה ולעשות רצונו כרצונו, יראו עינינו וישמח ליבנו בעגלה ובזמן קריב ונאמר אמן. רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכו יצרה לבחר חרבה להם תורה ומצוות שנימן עד ונחר וצמא צדקו יגדיל תורה ויעדים. Amen.